רבותי היקרים, בסייעתא דשמיא, מחר בערב פורים קטן. תשמעו שתי סגולות חשובות מאוד, עד מאוד. אמרנו שהסגולות מתחלקים חלק לנשמות כאלה, חלק לנשמות כאלה, כן, נשמות מצד ימין, מצד שמאל. לכן לא תמיד הסגולות האלה פועלים על אדם מסוים ולא, ויש כאלה שזה לא פועל על... מחר רבותיי, נכנס אור גדול לעולם. לעולם המלכות שלנו, לעולם העשייה, מעולם עליון וגבוה מאוד. וכותפים חכמי ישראל וחכמי החסידות והמקובלים שהיום הזה הוא יום קדוש. לכן רבותיי יקרים, אנחנו לא אומרים תחנון. הסגולה היא כזאת רבותיי, מחר אור ליום שלישי, זאת אומרת מחר יום שני בצאת הכוכבים, מתחיל להיכנס סערה לעולם שלנו. טוב, לפני חצות הלילה, לשים, ממש לפני כמה דקות לפני חצות הלילה, לקחת שני נרות, להגיד, כן, ולהדליק אותם, ולהדליק אחד ככה, להגיד ככה. מדליקים את הראשון, אומרים, לעילוי נשמת מרדכי היהודי. בסדר? הנר השני, לעילוי נשמת אסתר המלכה. לשים 30 אגורות, כמה שאתם רוצים, 3 שקל, 30 אגורות, ובחצות לילה לבקש בקשות, מה שאתם רוצים. הסגולה הזאת היא לכל עם ישראל, לכל הנשמות. רבותיי יקרים, כתוב כל הפושט יד נותנים לו. אני אומר לכם, זו סגולה מצוינת, היא כתובה בכל הספרים הקדושים. לא לפספס. שמעתם רבותיי? עוד פעם אני חוזר. להדליק נרות, להגיד לעילוי נשמת מרדכי ולעילוי נשמת אסתר, כן? מרדכי היהודי ואסתר המלכה. לשים כמה שקלים או כמה אגורות, כמה פרוטות לצדקה לעילוי נשמתם. ולבקש כל מה שאתם רוצים. עדיף קודם כל להגיד תודות, ואחר כך לבקש את הבקשות. כי כתוב בו שערב בתודה, חצותה בתהילה. אף על פי כן, אם לא אמר תודות, אפשר רק בבקשות. לשבת עם הקדוש ברוך הוא. שים כיסא, שב, ותבקש בקשות. כל מה שאתה רוצה. עדיף לרשום את הכל, כי לפעמים שוכחים. לבקש ולבקש. ביום הראשון וביום השני. גם בי"ד וגם בט"ו.